גיא, מה נשמע? אתה זוכר אותי? בטח. אני גם זוכר, איך קוראים לך? שלמה המלך. שלמה המלך, אתה אכן מלך, תקשיב, גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל לשעבר, כנראה מצטרף לפוליטיקה. האם זה נכון שגנרלים הצטרפו לפוליטיקה הישראלית? אני אומר שקצת הקפאה לשנתיים קודם, לפחות. ואחרי זה כן? אחרי זה כן. אם הוא מתאים, לא? זה מתאים לדעתך? זה התאים? עד כה זה התאים? עד כה לא התאים. לא הצליח הוא כך. לא. לא ראינו פה איזו הצלחה עצומה. אייזנקוט הוא בן אדם שקט, יכול להיות שהוא יתאים. באופן ספציפי. אבל בעיקרון אתה לא רואה פה איזו הצלחה. יהיה בליכוד, הוא לא יהיה בשום מקום אחר. אבל בעיקרון אתה לא רואה פה איזו הצלחה גדולה. לא. כל הרמטכ"לים שהיו עד היום אין להם הצלחה. הבנתי. טוב, יפה מאוד, אמרת את זה מאוד יפה. מה אתה עושה בחיים? הייתי עובד ומנהל פרויקטים בסלול לבנה. כל הכבוד לך, תמשיך לעבוד יפה. תודה. מה שלומך, יקירי, איך אתה מרגיש? אני בסדר גמור. מה שמך בארץ? בארץ אריה. אריה. תגיד לי, אריה, תקשיב, אתה שמעת שהרבה גנרלים הצטרפו לפוליטיקה, ועכשיו גם כנראה, גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל, מצטרף גם לפוליטיקה. זה טוב שהגנרלים יגיעו לפוליטיקה הישראלית? אני חושב שלגנרלים יש מספיק כסף שישבו בבית ושילכו לעשות חיים במקום להצטרף לפוליטיקה. הם רק מזיקים לעצמם. זה לא עובד. לא הולך. הם מזיקים לעצמם, מקבלים צורה לא נכונה, לא יפה. ברגע שהוא איש צבא, אז הוא נחשב כאילו ימני. ברגע שהוא עוזב, הוא הולך לשמאל, אז הוא מבלבל את האוכלוסייה, מבלבל את הציבור. לא יודעים מי הוא. זהו. לא עובד. לא עובד.